בואו נדבר על הרגע הזה בריב, שבו פתאום הכל יוצא משליטה. היום נצלול למדע שמסביר בדיוק למה זה קורה, והכי חשוב, נציג שיטה פשוטה ומגובית מחקר לעצור את כדור השלג הזה לפני שהוא הופך למפולת. וזה תמיד מתחיל ככה, נכון? ממשהו קטן, עניין של כלים בכיור, הערה על כסף, משימה שמישהו שכח לעשות. בהתחלה זה מרגיש כמו סתם עוד שיחה, משהו שאפשר לפתור בקלות. ואז בום! תוך שניות הלב מתחיל לדפוק חזק, הקולות עולים, ופתאום האדם שאנחנו הכי אוהבים בעולם נראה לנו כמו אויב. הוא לא מקשיב, הוא תוקף, והחיבור בינינו פשוט מתנתק. אז מה קורה שם בעצם? איך שיחה לגמרי נורמלית הופכת תוך רגע למשבר? ובכן, התשובה נמצאת עמוק בביולוגיה שלנו, בתהליך פיזיולוגי עוצמתי, שפשוטו כמשמעו חוטף לנו את המוח הרציונלי. התחושה הזאת של אובדן שליטה מוחלט היא כל כך נפוצה ואנושית, שהחוקר האגדי בתחום הזוגיות, דוקטור ג'ון גוטמן, החליט לתת לה שם מאוד ספציפי, הצפה. וחשוב להבין את הנקודה הראשונה והכי קריטית. הצפה היא לא פגם באישיות. זו לא חולשה, זו תגובה ביולוגית אוטומטית, שבה מערכת ההזעקה של הגוף פשוט משתלטת. זה לא אתם, זה הגוף שלכם שנכנס למצב הישרדותי. אוקיי, אז בואו נצלול רגע פנימה ונראה מה בדיוק קורה לנו בגוף ברגעים האלה כשהוא מרגיש כאילו מישהו אחר ישתלט עליו. תראו את המספר הזה, 100. 100 פעימות לדקה. זהו מספר הקסם, או יותר נכון המספר הטרגי של גוטמן. המחקרים שלו הראו שברגע שהדופק שלנו עובר את הסף הזה, היכולת שלנו לנהל שיחה הגיונית, יצירתית ואמפתית פשוט קורסת. המשחק נגמר. ומה שקורה זה ממש מפל של תגובות. הבלם של הגוף, עצב הווגוס, פשוט מתנתק. הורמוני סטרס כמו אדרנלין וקורטיזול מציפים את הדם, והגוף נכנס למצב ילחם או ברח. ברמה הביולוגית, בן או בת הזוג שלנו נתפסים באותו הרגע כאיום קיומי, לא פחות מנמר שן חרב שעומד לתקוף. והסיפור הזה של גוטמן ממחיש את זה בצורה מדהימה. הגוף שלו הגיב אוטומטית לסכנת חיים בכביש, אבל הוא מדגיש שזו בדיוק אותה תגובה פיזיולוגית שקורית לנו באמצע ויכוח על התקציב המשפחתי. המוח הקדמון שלנו לא מבדיל בין סכנה פיזית לסכנה רגשית. אז הגוף נחטף, הבנו. אבל מה קורה בראש שלנו? בואו נדבר על איך ההצפה הזאת משפיעה על המחשבות, על היכולת להקשיב ועל ההתנהגות שלנו. ובכן, כשהמוח מוצף, קורים כמה דברים מאוד ברורים. אנחנו נכנסים לראיית מנהרה, שומעים רק את המילים התוקפניות ולא את הניואנסים. היכולת להרגיש אמפתיה, להשתמש בהומור, או אפילו לקלוט מידע חדש, כל אלה פשוט נכבים. המוח הגבוה המפותח יורב מהרשת. נשארנו עם אינסטינקטים של זוחל. ואחת התופעות הכי מעניינות היא תסמונת החזרה העצמית. מכירים את זה שמישהו פשוט חוזר על אותו טיעון שוב ושוב, רק יותר חזק כל פעם. זה לא כי הוא מנסה לעצבן, זה בגלל שהמוח שלו פשוט תקוע בלופ. הוא לא מסוגל קוגניטיבית לחשוב על משהו חדש או לקלוט את מה שאומרים לו. טוב, אז זה מרגיש נורא, זה הורס את הריב, אבל מה הנזק האמיתי? מתברר שההצפה הזאת היא לא רק אירוע חולף ולא נעים. למחקרים יש מה להגיד על ההשלכות ארוכות הטווח שלה, גם על הזוגיות וגם על הבריאות הפיזית שלנו. וזה פשוט מדהים. הצפה כרונית שומרת את הגוף במצב דריכות מתמדת. הורמוני הלחץ האלה שוחקים את המערכות שלנו, עד כדי כך שמחקר הראה קשר ישיר בין רמת העוינות בוויכוחים זוגיים לבין מהירות ההחלמה של פצעים פיזיים. הגוף פשוט לא יכול להשקיע בריפוי כשהוא מרגיש תחת מתקפה. אוקיי, אחרי כל החדשות הרעות, הנה החדשות הטובות. יש דרך לצאת מזה. יש פרוטוקול הצלה, ממש מדריך הפעלה פשוט ומעשי, שיכול לעצור את ההצפה בזמן אמת, לפני שהנזק נעשה. והפרוטוקול הוא ממש פשוט, 4 שלבים. קודם כל, עוצרים, מיד. לא מנסים רק לסיים את המשפט. שנית, מסמנים לצד השני שצריך הפסקה, באמצעות סימן או מילה שקבעתם מראש. שלישית, נפרדים פיזית לחדרים שונים. ורביעית, לוקחים הפסקה אמיתית לא פחות מ-20 דקות. ולמה דווקא 20-30 דקות? שימו לב, זה לא מספר שרירותי, זה נתון ביולוגי טהור. זה פשוט הזמן שלוקח לגוף שלנו לפרק את האדרנלין והקורטיזול ולהוציא אותם ממחזור הדם. אי אפשר להתווכח עם כימיה ואי אפשר לקצר את התהליך הזה. וכאן מגיעה נקודה סופר חשובה, אולי המלכוד הכי גדול. הפסקה היא לא זמן לשבת בחדר השני ולשחזר את הריף בראש. לחשוב איך הוא עז להגיד לי את זה או אני כל כך צודקת. זה נקרא רומינציה, וזה פשוט משאיר את הגוף באותו מצב עוררות. המטרה היא הסחת דעת אמיתית, לקרוא משהו, לראות סרטון, לשמוע מוזיקה, כל דבר שלא קשור לריב. יפה, אז דיברנו על כיבוי שריפות. אבל מה לגבי מניעה?
האם אפשר לחזק את היכולת של הגוף שלנו להישאר רגוע מלכתחילה, ולא להיכנס להצפה כל כך בקלות? התשובה לי כן. המפתח נמצא כאן, בעצב הווגוס. אפשר לחשוב עליו כמו על דוושת הבלם של מערכת העצבים שלנו. ככל שהטונוס הווגלי שלנו חזק יותר, ככה הבלמים שלנו יעילים יותר. יש לנו יותר יכולת לקחת נשימה לפני שאנחנו מגיבים באימפולסיביות. וכמו כל שריר, גם את הבלם הזה אפשר לאמן. תרגילים פשוטים כמו נשימות שרפתיות איטיות יכולים לחזק את עצב הווגוס לאורך זמן, ולהפוך אותנו לפחות תגובתיים לסטרס ופחות מועדים להצפה. אז אם נסכם את הנקודות החשובות ביותר, הצפה היא ביולוגיה, לא אופי. מעל 100 פעימות לדקה, אין עם מי לדבר. הפסקה של חצי שעה עם הסחת דעת היא הדרך היחידה להתחיל את המערכת, והכי חשוב, הפסקה היא לא כניעה, היא המהלך הכי חכם שאפשר לעשות כדי להציל את השיחה ואת הקשר. אז בפעם הבאה שהחום מתחיל לעלות, המטרה היא לא לנצח בוויכוח. המטרה היא לנהל את הפיזיולוגיה. לעצור, לקחת אוויר, ולאפשר למוח ולגוף לחזור לעצמם. כי רק כשמנהלים את הגוף אפשר ליצור את המרחב שבו אפשר באמת להקשיב ולהתחבר מחדש.